שלום לכולם, אתם איתנו 106 FM, רדיו קול אחר בתוכנית חדשה. איזה כיף שהצטרפתם לנו לתוכנית הראשונה של הבטל. התוכנית שלכם לסוף השבוע, כל הלהיטים שאתם אוהבים. כאן ברדיו קול אחר 106 FM. אני נופר סולומון ואתם בתוכנית החדשה שלנו, המתחזים. שלום לכם וברוכים הבאים לתוכנית החדשה, קול מהיציע. כדאי להחזיק חזק את הכיסא כי אתם הולכים לחוות חוויה מיוחדת. פותחים תוכנית חדשה בהנדשה של רדיו גאגה. תוכנית חדשה ומרעננת. התוכנית הכי קשוחה כאן ברדיו 106 FM. מה החדשים בתחום? מספר קצת על הסגנון. אני מיכל גור, המפיקה רקפת עוזרי. באמת אהבתי הכי הרבה תקשורת המונים. השר להגנת הסביבה אמיר פרץ אמר הבוקר, היא לגמרי טבעונית. איך היא אוהבת? התחלנו הברכות. ככה בסוף שבוע פנוי. אני קצת כמעט הגעתי להשפוז בכפייה. אליקו? אליקו. שלום. אליקו. לך על זה. לא, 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 לך לי. תן לה, בוא אני נותן לה את כל מה שאין לה ועפים על החיים שיקורים מהאהבה שם על החוף אני חלתי על מיאמי מיאמי I got this feeling inside my bones it goes electric wavy when I turn it on רדיו קול אחר